שקט, שקט. י' א' 2, אני מבקש לייצג את שדרות בכבוד. אנחנו נכנסים עכשיו לחדר הזה. היום הוא נטוש. שכל אחד ייקח לעצמו רגע להתחבר למקום, לריחות. איי, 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 איי. אתם יכולים רק לדמיין מה עבר על האנשים שהיו פה. היו ואינם. זה המקום הכי קרוב לזוועות השואה שכל נער ונערה מהפריפריה יוכל לחוות בימינו. בית ספר תל אביבי שומם שכל תלמידיו טסו לפולין. בבקשה. אני אנסה להיות מאוד ניטרלית בקשר לנושא הבא. אנחנו התקבלו על שולחננו נתונים לגבי שיעור התלמידים שנוסעים נסיעות לפולין למחנות ההשמדה. ובמרכז יש שיעור הכי גבוה, 52%, מתל אביב ומירושלים, 50, מתל אביב, 44 בירושלים, ומהדרום יוצאים הכי מעט, 32%, מהצפון, 41%. ומה שאני רוצה להגיד כאן בצורה הכי ניטרלית, שהסיפור שאתה לא יכול ללמוד על שואת העם היהודי בלי לנסוע לפולין, בהרבה מאוד כסף, ולהשאיר משרדי נסיעות, ולגרום אי נעימויות בבתי ספר, שחלק ההורים יש להם את הכסף לזה, וחלק צריכים לקבץ נדבות בקשר לזה. ואני באמת מתפלא, ארי, אנחנו ולדעתי כל היושבים בשולחן, לא נסענו לפולין, הצלחנו איכשהו ללמוד על השואה, לחלוטין. דרך קריאת ספרים, סרטי תעודה, המכה 81. קלט. קלט לדעת קטנים, זה דברים שאני כתבתי כבר בזמן תל אביב לפני 15 שנה. אפילו אם הייתי יודע להגיש בגץ, החלום שהיה להגיש בגץ בשם ילד בדרום תל אביב, שלא יכול לנסוע ולא צריך לקבל תרומות וכל הדברים האלה. אני אגיד לך משהו מעבר לזה. אלא מה, קופת הציבור צריכה לשלם את הנסיעות האלה? להגדיל את משרד, לא, אני אגיד לך משהו. תציב המשרד בעוד 6,000 שקל לתלמיד? אם כבר יש כסף לנסיעות, ועכשיו יש שמיים פתוחים והנסיעות יותר טוב זולות, אני לפעמים, למשל, כשהייתי בפירנצה, ראיתי תלמידים מלונדון באים ומבקרים במוזיאונים. אם כבר יש כסף לנסיעות, אז תנצלו אותם, ואז גם יש את הדבר הצדקני הזה, שאת מוציאה לשלושה ימים קציני צהל, ואז תמיד הם רקדו באיזה דיסקוטק יומיים אחרי זה, הצדקנות הזה. די לנסיעות לאושוויץ, נסענו מספיק לאושוויץ. איתמר. חד וחלק, מסכים עם זה, אני נגד הנסיעות האלה, זה לא עושה לנו טוב, זה לא עושה לתלמידים טוב, אפשר ללמוד על השואה בארץ ישראל, אבל אם כבר נוסעים באמת, אז... את אומרת, מה, צריך לממן את הילדים מהדרום? אם יש לילדים מרמת אביב, את צריך לממן ולסבסר את הילדים מהדרום. לא, לא, זה מה שאני אומר. קודם כל, מה זה לממן? זה משהו כמו 6,000 שקל לתלמיד. תכפיל את זה ב-100,000. לא, אבל זה מסובסד. מי מסבסד? אני לא רוצה לסבסד את הנסיעות האלה כי הן מיותרות. אני מסכים. כי אין בהן שום צורך. אני נגד הנסיעות האלה. ואז להגיד, יש לנו את הדבר הזה שהוא לא נכון, שהוא מיותר, שהוא גם לא לימוד הכי טוב לשואה, אבל בכל זאת אתה רוצה שיהיה גם לאנשים אחרים. לא, אני איתך, אבל אם נוסעים, שגם תלמידים מהפריפריה ייסעו, כן? אני לא. העניין, אם יש משהו מיותר, אז אתה אומר, אני רוצה שכולם ייהנו מהדבר המיותר הזה. אני לא חולמת שבנט יכול להעז להגיד שהוא מבטל את זה, כי זה באמת... בנט או כל שר חינוך אחר. ההשוואה בין הדור שלנו, לדור של הילדים האלה, ולהגיד שאנחנו הצלחנו את השואה, אז גם הם הצלחו, היא השוואה מופרכת. את לימודי השואה היא השוואה מופרכת. כי התלמידים של היום רואים בשואה כמו סיפורי תנ"ך. מבחינתם שהיה פרה-היסטורי, אנחנו נולדנו בדור שלידינו גרו ניצולי שואה וחיו איתנו ניצולי שואה. אתה מייחצן את המסעות האלה? אני לא מייחצן, לא עובד ולא זה. שאני מייחצן משהו, אני אומר גילוי נאות. צחקתי. אין לי שום בעיה, לא. דרך אגב, אתה יחצן מצוין. אתה צוחק, אבל יש כאלה שאומרים את זה ברצינות, אחד מחברי הפאנל פה. אבל בעניין הזה, לא בוטחים דברים.